הטבלה המעניינת ביותר, בעצם טבלאות מעניינות שעשינו קודם, אבל הטבלה האחרונה שמצאנו אחרי שמר חיים שדה שלח לנו את זה, אם כן, פשוט לא יאומן. כלומר, מה שהוא שלח לי זה קשור לברלן, תכף נראה, ויכול להיות מה שהוא מצא, פעם אחת בתורה, שנות גאולה. שנות גאולה, וכמובן שזה מאוד מתאים לרעיון שרב ברלן, ששנות גאולה מתחילות תשע"א, ובעצם גם תשע"ו, האלה בעצם, והן מביאות לקץ, זה תשפ"א, ממש לא יאומן, תשפ"א עם שנות גאולה, וכאן תשע"א, ומשום מה מופיע פה עוד פעם, מתשע"ו, אמת, מי זה אומר, יכול להיות שזה אמת, תשע"ו זה אמת, יכול להיות מעניין שיש בו תשע"ו, דילוק קטן של שש אותיות. בכל זאת, מעניין, אחרי שחיפשנו עוד דברים, פשוט זה נדמנו. דרך אגב, יש הרבה פסוקים, כולם אומרים, ושמרת את נבואת השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, ליראה אותו, כי השם אלוקיך מביאך לארץ טובה, לארץ נחלים, נחלי מים, מענות, ממש פסוקים, הבטחות שקדוש ברוך הוא הביא אותנו לישראל, כמובן, אבל הכל בתנאי, אם תשמעון בכל השם אלוקיכם. הרבה פסוקים לא ציטטנו, אבל ממש רוב הפסוקים פה, אם תשמעון, ולארץ, איזה דבר חלב ודבש, והכל תשובה. לא יומן, מופיע פה מאוד מעניין בן ישי, ובתוך זה בן דוד, לא כך קל למצוא בן דוד בן ישי ביחד, והרבה משיחים, משיח, עוד פעם משיח, עוד פעם משיח, בעצם מתאים מה שרב מנדל קסן, שיש משיח בן יוסף, משיח בן דוד, יש משיח טראמפ, סיירס, קורש, גם נקרא משיח השם, פשוט לא יומן, וגם מתאים לקץ שבע שנים מה שהוא מצא. אבל מה שמצאנו פה, כמובן, הרבה משיחים מופיעים פה, וגם כמובן תשובה, בן ישי, בן דוד, אבל המדהים ביותר מה שמצאנו, וזה פשוט, אין להסביר את זה, עד כמה זה סטטיסטי. ברלנד א', ברלנד אליעזר, ברלנד אליעזר, אתם יודעים מה הפירוש פה שזה הופיע בצורה מקבילה? אולי זה חותמת שהוא מצא את העניין הזה של תשפ"א, כן, והתהליך הלכים מתשע"א, וזה מה שראינו את כל זה. כל מצאנו את זה, ופשוט לא יודע איך להסביר את זה, בגלל שזה אחד למיליונים שישת ברלנד א' בהקבלה על יד משיח, מת אולי הוא משיח, מי יודע. וכל זאת, ללא ספק, זו טבלה מעניינה ביותר, מעניינת ביותר, ונראה קצת את ה... דברים שהוא אמר, כן, בשיעור בערב ראש חודש, אני חושב, אלול, הוסיף אמר בלעזר, תאריכים מדויקים לתהליך של התגלות משיח, שלפי דבריו יתחיל ביום כיפור, חודש אלול, כלומר, יום כיפור, חודש אלול, אמר הרב, שזה מפה ימשיך עוד שש שנים, עד סוף שנת תשפ"א, אנחנו עכשיו מכנים את יום הכיפורים של תשע"ו, כן, הנה, הכנה לתשע"ו, כמו שאנחנו מכנים את יום הכיפור, שזה יביא ליום תשועה, לישראל בתשפ"א, שעד ראש השנה יצא בשבת ופסח, מוצאי שבת יהיה בפורים, משולש, שאז יהיה הגאולה, ואז יהיה יום תשועה תשפ"א, וזה תהיה תשועה אמיתית לישראל, שעל זה ניבד דניאל, 2300 עד ערב, בוקר עד ערב, 2300, כן, זה כל זה, יתחיל ויגמר בתשפ"א, שישנו תשועה לישראל. לא יומן, ממש לא יומן. השם שלו מופיע. כל זה טבלאות שעשינו קודם, בעצם שכולם מאמצים את מה שאמר ברלן, 781, תשפ"א מופיע פה, בין זה הזמן של הגאולה, קץ, המשיח, משיח עוד פעם, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, וגם תשע"א שהתחלה, בעיתה, וכפי שראינו בטבלות אחרות, דרך אגב, היינו גימטרי מעניין ששנת הגאולה, 781, ישועה שלמה 781, גאולה גלו א' ולא של עולם, לא יומן לך הכל מתאים, וגם ראינו את העניין של מאוד מעניין, גם
עניין שקשור לגאולה, וזה תשעין רב, שיחבש, עוד פעם התאריך, כמובן הכל מתאים למה שראינו, וזה עוד פעם עד אי תשעין פי א', לא יומן, והכל כמובן בתשובה, כן, זה הזמן ש... תשעין רב, כל הזמן שמעניין ביותר, מופיע פה משיליאר, ועוד פעם, טבלאות מעניינות שכולם באותה דרך שמלמדת שנת גאולה בעיתה, ועוד פעם תשפ"א, תשנ"ו, זה התחיל, צורת א' כבר שהסברנו, כל התאריכים האלה מופיעות בצורות ברורות ביותר לגבי מה שהוא אמר, אבל הכל עוד פעם מתנאי, שמור את מה שבת לקשו, כי צריכה השם אלוקיך. וכן, עוד פעם מצאנו בן ישי, עם שואה כמובן, והשנים שזה התחיל, עוד פעם, מה שבדיוק מופיע בטבלאות, תפשין עין ואף, תפשין עין אי, בדיוק הכל מופיע, והכל זה סטארטד, זה מתחיל, העין מתחילה פה. ועוד פעם, גאולה, פשוט כולם מתאימים למה שאמר הרב ברלן, זה המעניין ביותר, וכדאי לחזור על זה, שמופיע פה, פעם אחת בתורה מה שמסע חיים שדה, הוא מסע שנות גאולה, וכמובן מתחילות בתשע, וזה בעצם כשבע שנים, תשע, יכול להיות בדיוק כמו זה מה שמצא, אבל שמצא בתוך זה את א' ברלן, ולא זה בהגבלה, יצאנו מדעתנו, פשוט אין שום הסבר הגיוני לכך, מה גם שהוא מוציא קרוב למשיח, משיח השם. טוב, מה שמתגלה פה, אולי זה פוטנציאל או אפשרות, פשוט זה דברים שלא יאמנו. חוץ ממשיח בן יוסף, דרך אגב, אמרנו שצדיקים, יש להם את הניסיון של משיח בן יוסף, יסוד מאוד גדול, אבל מווילנה, מביא את זה, כל התור מביא הרבה יותר הרבה. וידוע, כתוב בספרים שהרבה, יגאול וילנה עצמו, אפילו אמר שהוא משכנת משיח בן יוסף כידוע, ואחרים, על אור החיים הקדוש, ועל בן ישחי אמרו את זה, להרבה אחרים, כלומר שמישהו את העניין כך, גאול מווילנה, הבאנו בספר, באמת ש... זה מה שמובא בכל התור בשם הגאון לוילנה, שמי שעוזר לגילוי, לבניין הארץ, ויחד עם זה גילויים של גמציאות ודילוגים, כל דבר אלה, בעצם זה חלק מהתהליך. אם כן, ממש צבלה שמסתכלים עליה, זה פשוט לא יאמר. אמרנו, הגילוי הזה מפה, אנחנו מצדים, כל מחיים שדה, אבל התוספות האלה שמצאנו פה, עם בן דוד, עם בן ישי, עם תשובה שצריך לעשות, עם מיטה שיניים ואב, אמת, עוד פעם תשע שיניים ואב, וההגבלה הזאת של א', ברלן, א', ברלן, אליעזר, זה אין בזה שום הרגל, נו, אולי באמת חנוכה, כמו שראינו, אם נעשה תשובה כמו צריך, נזכה למשיח, כן, טבלה חשובה והאקטואלית מאוד בימים אלה.